חברות וחברים בפרויקט סבבה, אני גאה לחזק את ידכם בימים אלו, בהם כולנו מתמודדים עם הריחוק שנכפה עלינו בשל התפשטות מגפת הקורונה. שמירת המרחק הפיזי היא בדיוק ההפך מהקרבה הנפשית שאנו חשים במלוא העוצמה בימים אלו. אתם שמתנדבים בסיירת סבבה באשדוד כבר 5 שנים, נותנים את הלב ואת הנשמה למען הילדים ובני הנוער שלנו בכל מסגרות החינוך. ועל כך אני רוצה להודות לכם. תודה רבה, תמשיכו לעשות טוב לחברה הישראלית. שיהיה לכם רק טוב, חג שמח.